יאללה, מגניב. אה, טוב, אז נראה לי שרובכם מכירים אותנו, לא יודע אם כולכם, אבל רובכם מכירים אותנו. בכל מקרה, אני קצת אתן לנו איזה פתיח על עצמנו, נסביר. אה, אז קודם כל עשינו את המפגש הזה כחלק מאיזשהו רעיון לחבר קצת את עולם הרוח יחד עם עולם הכוורות, להבין את החיבור בין הנפש לבין הכוורת עצמה, לבין עבודה עם דבורים בעצם, מה התפקיד של הנפש בתוך הדבר הזה. הדבורים הן מאוד מאוד רגישות, בצורה, בצורה כמעט לא הגיונית, ובגלל זה המיינד ובודי שלנו עובדים ביחד כשאנחנו פותחים כוורת. הרבה פעמים אנחנו חושבים שזה לא קשור, אבל הם פשוט מראים שגם המיינד שלנו מתבטא בפיזיות באופן מוחלט. אז אנחנו נדבר על זה קצת היום, איך הגענו לזה ומה הרקע שלנו ולמה אנחנו בעצם שמים על זה דגש ואיך זה עוזר לנו גם בתור קברנים בסופו של דבר. אה, יאללה, בוא נצלול. אה, אז בואו נתחיל למה נעבור בשיחה. אז אנחנו נדבר על עוקץ הדבורה, מה, מה היא עושה, למה היא עוקצת אותנו ומה ההשפעות שלה, אפיתרפיה, טיפה רק בשביל להבין, כי ברגע שאנחנו נעבוד בעצם בלי ביגוד ובלי מיגון, אז אנחנו נכיר קצת יותר טוב את העוקץ, אז שווה קצת לגעת בזה. אבל אנחנו נדבר קצת על אפיתרפיה, טיפול דרך עקיצות דבורים, דרך דבורים בכללי. טיפול נכון בכוורת, זאת אומרת מה עושים עם כוורת עצבנית, מה עושים עם, איך ניגשים נכון לכוורת, אה, מה הכלים שלנו, ובעצם יתרונות וגישה, גישת עבודה חשופה ורגועה. זה נגיע לקראת הסוף. אה, יאללה, נתחיל. טוב, אז מי אנחנו קודם כל, סליחה. אז אני האדם, כן? אביחי מופיע פה בתמונה, אתם רואים אותו, בחור שמחייך, הוא במילואים כרגע, חוזר אלינו עוד מעט סוף סוף, תקופה ארוכה. הקמנו את העסק הזה לפני 4 שנים, 3 שנים, סליחה. בגלל, אני עבדתי במחברת תעשייתית, אביחי עבד בזמנו במשתלה, משתלה אורגנית, וביחד רצינו איכשהו לעזור לסביבה, איכשהו לעשות משהו טוב, ובאנו עם המיזם הזה בעצם להתחיל לגדל כוורות ביתיות, זאת אומרת לעודד אנשים לגדל כוורות ביתיות. באירופה זה דבר מאוד נפוץ, מגדלים את זה בגגות, בכל מיני ערים מרכזיות, בלונדון, בפריז, ובמקומות כאלה. אנחנו בעצם רצינו להביא את זה לפה, שאנשים בעצם יגדלו את הכוורת שלהם, יצרכו את הדבש שהם מייצרים, קצת לשנות את המודעות של איך אנחנו תופסים אוכל, איך אנחנו תופסים את הגינה שלנו בכלל. אז זה היה הרעיון. כמובן גם להגביר מודעות סביבתית, כי פתאום אתה מתחיל לקלוט מה הדברים שאתה מכניס לך, מה זה דבש אמיתי, ואם מה זה דבש אמיתי, אז מה זה קורנפלקס, מה זה אוכל מעובד, לעומת אוכל בעצם שאתה מייצר לעצמך. וגם לחבר בין האדם לטבע, זה בדיעבד, לא ידענו עד כמה זה יהיה משמעותי, אבל באמת החיבור הזה שלנו בתור בני אדם פתאום להתעסק עם כוורת דבורים, הוא כל כך משמעותי, הוא דווקא, הוא השאיר עלינו את הרושם הכי חזק בסופו של דבר. דווקא החיבור עם היצור הזה, ואנחנו ניגע בזה. אני אדבר שנייה על עצמי, לפני שנמשיך. אני בעצם אבל התחלתי את ההשכלה שלי, הייתי בהתחלה, למדתי רפואה משלימה במשך 3 שנים. למדתי צ'יקונג, רפואה סינית, שיאצו, מזרח. בכל מקרה, הייתי כמה שנים בתוך העולם הזה, הרבה בתוך הצ'יקונג גם, מאוד נהניתי, ועוד מעט ניגע באמת מה זה צ'יקונג, ומשם לקחתי הרבה מאוד אלמנטים, זאת אומרת, היום שאני ניגש לדבורים, לקחתי משם הרבה מאוד אלמנטים של איך להתייחס לחיה הזאת, איך להתייחס לרפואה שלה, ובכלל, דרך הצ'יקונג, איך להתייחס לטיפול שלנו. אבל אני ניגע בזה בהמשך, אוקיי? אחרי זה עשיתי תואר מדעי הסביבה, אל תראו אותי, אני לא לגמרי כזה, עשיתי תואר מדעי הסביבה, היום יש לי תואר שני, לא, בן אדם רציני, לא, עכשיו, בסדר. אין לי פה פידבק, אז אין לי מושג מה קורה מסביב. מקווה שהכל בסדר. טוב, קצת עקיצת הדבורה. טוב, אז קודם כל, אגדה אורבנית, דבורה לא יודעת שהיא הולכת למות שעוקץ אותנו, דבר ראשון.
בעצם זה קורה בגלל שהעוקץ שלה מתאים לחרקים, וקצת לזוחלים, לא לכולם. בעצם מה קורה? הדבורה יש לה עוקץ משונן כזה, שברגע שהוא נכנס לחרק, הוא מצליח לצאת. זאת אומרת, השכבה של החרק, אין לה בעיה להוציא אותו. ברגע שהיא עוקצת יונק, היא בעצם לא מצליחה ממש להוציא אותו, היא נאבקת להוציא אותו, ובסוף שהיא יוצאת, היא בעצם, הרבה פעמים פשוט העוקץ קורע לה את המעיים, והיא תמות אחרי כמה ימים, היא לא תמות באותו רגע. בגלל זה הרבה פעמים אחרי שדבורה עוקץ אותנו, אם לא הרגנו אותה באותו רגע, היא תמשיך להסתובב לנו מסביב לראש, אין לה עוקץ כרגע, אבל זה עדיין מאוד מלחיץ, כי כבר קיבלנו את העקיצה ואנחנו קצת לחוצים. אז היא לא יודעת שהיא הולכת למות. היא עוקצת בגלל שהיא מרגישה מאוימת, בסדר. אוקיי, טוב, אני אסביר קצת מה זה אומר שהיא מרגישה שהיא מאוימת. אני גם אתן איזושהי דוגמה. בעצם שדבורה, דבורה היא יצור מאוד טריטוריאלי, בסדר? אז אם אתם תבואו לפתוח כוורת או תתקרבו לכוורת עצמה, יכול להיות שתקבלו עקיצה, אבל ככה אם אתם, לא יודע מה, על איזשהו עץ שיש שם הרבה דבורים, סיכוי מאוד מאוד נמוך שתעקוץ אתכם. זאת אומרת, גם אם תיתנו פשוט איזו סטירה לעץ ותעיפו את כל הדבורים מהפרחים שהיא נמצאת עליהם, היא לא תבוא ולעקוץ אתכם, היא לא מרגישה שזה הטריטוריה שלה. אז אין סיבה שתעשה את זה. הסיבה היחידה שהיא יכולה לעקוץ אתכם שהיא לא ליד הכוורת, זה שאם דרכתם עליה לא יודע, שמתם את היד והיא הייתה, ומעכתם אותה, משהו כזה, זה בדרך כלל הסיפורים שקורים, אבל סתם ככה היא לא תעקוץ. אני למשל לפני איזה חודש הייתי פה, היה חסר לי סולם ויש לי עץ חרוב בדיוק ליד הבית, אז טיפסתי עליו, והיה שם כמויות של דבורים, כי זה בדיוק היה הפריחה של החרוב, ופשוט על כולו, העפתי מלא דבורים כל עבר, ואף אחת לא עצרתי, אף אחד לא נגע בי, עליתי לגג והיה בסדר. אז סתם דוגמה, אבל זה לא יקרה. אם אתם מתקרבים לכוורת והיא עוקצת אתכם, זה יכול להיות הרבה פעמים דוגמה לכוורת עצבנית, שאנחנו ניגע לזה בהמשך. נסביר קצת יותר לעומק מה זה אומר. בכל מקרה, עוקצת דבורה, מה היא מכילה? אז עוקצת דבורה מכיל כל מיני, כאילו בעיקר מים, שזה 88%, אבל כל השאר זה חומצות אמינו למיניהם, בעיקר מליטין, אפימין ואסטמין, שאסטמין אתם מכירים, יש אנטי-אסטמינים שבעצם אנחנו מנסים למנוע תגובה אלרגית. בעצם היא מזריקה את זה לתוך הגוף שלנו, בגלל זה הכי חשוב במהירות האפשרית להוציא את העוקץ כמה שיותר מהר, זה הדבר הראשון שתעשו. אוקיי? כמה שיותר מהר להוציא את העוקץ בצורה הזאת, ממש לגרד אותו החוצה, לא לנסות למשוך אותו, כי ברגע שאתם מושכים אותו, אתם בעצם מקבצים את שק ההרס, ועוד הרס נכנס לכם לתוך הגוף. ויש כל מיני תרופות סבתא של מה עוזר נגד עקיצת דבורה, אנחנו הולכים בשיטה יותר מדעית, חומץ מפרק חלבונים, אז בעצם אנחנו ממליצים למרוח חומץ, או דבש, כי אם זה קרוב לכם לכוורת, אז שימו דבש, זה עוזר לכל דבר כמעט. במיוחד לכוויות וחתכים והכל, שימו דבש על הכל, ואתם יש לכם כוורת גם ככה, אז תהנו ממנה לפחות. בסדר. אז למה אני נוגע קצת בכל זה, ואני לא נכנס ישר לטיפול, רק בגלל שאני רוצה לתת לכם קצת חוויה של כמה בריא, בכל מקרה, ההתעסקות עם הכוורת, וגם העונש במרכאות של הכוורת, זה דבר שהוא בריא לנו, במידה, וניגע בזה גם בהמשך. אז אפיתרפיה זה בעצם טיפול דרך כוורות דבורים, בכלל זה כל המוצרים של הדבורים, זה גם דבש, גם פרופוליס, גם אבקת פרחים, גם מזון מלקות, לא נכנס לזה עכשיו, אבל אם תרצו בהמשך הרצאה על זה תגידו ונשמח להרחיב, משהו שגם ככה אנחנו מעבירים כל הזמן. אז בעצם הדרכי טיפול שיש לנו מארץ של דבורים, אוקיי? אני מתמקד כרגע בארץ של דבורים, לא בדבש ולא בפרופוליס או כל דבר אחר. אז יש לנו בעצם דיקור סיני עם עקיצות דבורים, זאת אומרת, דיקור סיני, אם אתם מכירים קצת, זה מבוסס על מרידיאנים, לפי הרפואה הסינית, לכל הגוף יש הרבה מרידיאנים שבעצם שולטים בכל מיני איברים ואנרגיות בגוף שלנו, ובדרך כלל אנחנו שמים שם מחטים. במקום לשים מחט, שמים דבורה. זה באמת הורג את הדבורה שעושים את זה. שאני לפעמים רוצה לעשות את זה, אני בדרך כלל לוקח את הדבורות שהן בשלב שהן בחוץ, לא נותנים ממש להיכנס, הן כבר די מתות, או אם יש לי קצת דבורה בכוורת, אז זו הזדמנות טובה לקחת דבורים.
הדבורים עם הכנפיים השבורות, ובעצם שמים את זה איפה שעובר המרידיאן המסוים שאתם רוצים לטפל בו. אז אני ואביחי הרבה פעמים עושים אחד את השני בקטע הזה, אני עוקץ את שנינו תכלס, אבל נגיד זה עזר לו עם איזושהי דלקת פרקים ביד, זה עוזר הרבה פעמים עם כל מיני דלקות בכתפיים, דברים כאלה, דברים שאני השתמשתי בהם. מה שזה עושה בעצם זה פשוט מכניס מלא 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 אנרגיה, זאת אומרת הגוף פתאום מרגיש שאיפה שאתה שם את העקיצה, פתאום הגוף מזרים לו שם מלא אנרגיה, זה ממש יכול להחלים ולעזור להחלמה של דברים, אם יש שם חוסר ויש שם בצקות ודברים כאלה, האמת היא שזה, חקרו את זה וזה ממש הוכח. זה גם מאוד מאוד ישן, טיפול בעקיצות דבורים, קיים משהו כמו לפני 2000 שנה, היוונים עוד דיברו על זה בזמנו. טוב, זה משהו וגם בארץ יש כמה אנשים שעושים את זה, אני לא יודע כמה הם מוסמכים, אבל יש כמה אנשים שעושים את זה. אם אתם תרצו, נשאיר פרטים, תוכלו לראות אותם. בכל מקרה, הדבר הבא, נשימת האוויר של הכוורת. בעצם, כוורת דבורים, הדבורה כל הזמן מייצרת את ההרס הזה והיא מפרישה אותו כל הזמן. אוקיי? אז בכוורת עצמה יש הרבה הרס של דבורים. כל הזמן קיים שם, ריכוז הרס גבוה יחסית. אז באו איזו חברה גרמנית ועשו כמו מכשיר אנילציה שבעצם אתם נושמים את האוויר של הכוורת. המכשיר הזה בעצם, קודם כל הוא קיבל תקן בגרמניה, משרד הבריאות הכירו בו, הוא מסובסד, הוא עבר מחקרים והוא מוכח שהוא עוזר לאסמה ולקדחת השחת, וזה ממש כוורות חיות, מה שאתם רואים פה בתמונה האמצעית. זה כוורות חיות שבעצם אתם מתקינים אליו את המכשיר ונושמים את האוויר שלו. משהו כמו 20 דקות כל טיפול. יש לנו לקוח אחד בארץ שהזמין את זה, זה אהרון תעפות, אבל מאוד מאוד מיוחד, מאוד, אני עשיתי מזה שחטה אחת, וזה שלח אותי, ממש, בכל מקרה, שווה לנסות אם אתם מכירים, עד שזה יגיע לארץ ייקח לזה זמן, אנחנו נשמח איכשהו לעשות שיתוף פעולה איתם ולהביא את זה לפה. הדבר האחרון שאני אדבר עליו בקצרה זה מיטת דבורים, זה יותר קיים במזרח אירופה, בעצם מה שאתם רואים פה זה שתי כוורות, פה למטה אתם רואים פה שתי כוורות בעצם שחיות, ובעצם בנו איזשהו תא מעליהם, מה שמפריד בין הכוורת לתא זה איזושהי רשת, ואז אתם בעצם נכנסים פנימה, סוגרים את הדלת, ופשוט נושמים גם את האוויר של הכוורת, אבל גם את הרעש ואת הזמזום המרגיע של הדבורים. הייתי בכזה, זה מאוד מאוד מרגיע, קצת קלסטרופובי, אבל מאוד מאוד מרגיע, וגם כן עוזר למערכת הנשימה, עוזר למערכת החיסון. טוב, אז קודם כל לא נתחיל לפני האזהרה, אז טיפול בכוורת דבורים, אנחנו לא ממליצים לכם לטפל בלי מיגון, כן? זה לא הרעיון של ההרצאה הזאת, הרעיון זה בעצם להכיר לכם את הדבר הזה ולהבין מה החוזקות של זה ולמה, מה היתרונות של הדבר הזה, אוקיי? אז קודם כל שימו לב לכל בן אדם יש כמות מסוימת של ארץ שהוא יכול להכיל לפני שהוא מקבל תגובה אלרגית. זה אומר שאני נגיד בהתחלה שהלכתי למחברת התעשייתית, הייתי מקבל משהו כמו 10 עקיצות, כל הידיים שלי היו מתנפחות, הייתי נראה זוועה, וזה, הפנים שלי היו מתנפחות, הכל, לאט לאט התרגלתי, היום אני יכול לקבל משהו כמו עד 40 עקיצות, לא יודע, הרבה זמן לא חוויתי 40 עקיצות, אבל משהו כזה, בלי לקבל תגובה אלרגית, בלי לקבל נפיחות, בלי שום דבר, אוקיי? בלי להתנפח ושום דבר. אבל לכל בן אדם זה משתנה, וגם לי יש את הכמות הארץ, זאת אומרת, אם אני אעבור את ה-40 עקיצות שלי, אז יכול פתאום להתחיל לי תגובה אלרגית, בעיות נשימה וזה והכל. אז שימו לב ממש מה הגבול שלכם, תתחילו לאט לאט, אפילו תעקצו את עצמכם בהתחלה בצורה מידתית, ותוכלו להבין איפה אתם נמצאים פחות או יותר. תמיד להחזיק מזרק אפיפן איתכם, ולהיות מודעים לעצמכם ולמגבלות שלכם. המשפט האחרון הזה לא היה אמור להיות, אבל הוא עדיין קיים שם, נעבור אותו. יאללה. אוקיי, אז קצת אני אדבר איתכם מה קורה במחברת תעשייתית ואיך עובדים, ולמה יש לכם אפשרות פה לעבוד בצורה אחרת. מחברת תעשייתית, כשאני עברתי במחברת תעשייתית, היה לנו 1,500 כוורות, טיפלנו במשהו כמו 150 כוורות ביום, אנחנו פשוט מגיעים לנקודה, תוך שעה וחצי 40 כוורות צריך לסיים את כולם, לא משנה מה העבודה שיש.
אז יש לנו הרבה פחות אפשרות להקשיב ולהיות רגועים ולנשום. אנחנו היינו תמיד עובדים במיגון, לא היינו אף פעם עובדים במיגון מלא, זאת אומרת אף פעם לא הייתי שם כפפות, למרות שיש הרבה מאוד כוורנים תעשייתיים שעובדים עם כפפות, אני ממש נגד זה. לפי דעתי זה מוריד לנו בעצם את היכולת של ההקשבה. גם המעט שיש לנו להקשיב להם, זאת אומרת זה רק הידיים, כן? גם את זה הורדנו, אז אנחנו גם יוצרים איזושהי בעיה עם הכוורת שעוד מעט ניגע בה, שאנחנו יכולים ליצור כוורת יותר עצבנית, בגלל שאנחנו פחות רגישים, בגלל שאנחנו פחות קשובים אליהם. אז כוורת תעשייתית בעצם אין להם את זה, זה פס ייצור, כמו כל הדברים בתעשייה, אין סיבה לעבוד כך. אוקיי? סתם לדוגמה, אנחנו היינו עושים 40 כוורות בשעה וחצי, יש, אני יודע, שמעתי מאיזה מישהי יפנית שהתעסקת בדבורים, שיש כוורנים ביפן שבעצם הם עובדים בלי עשן ובלי מיגון ובלי שום דבר, אני לא ממליץ לעבוד ככה, ולוקח להם 8 שעות לסיים נקודה, אוקיי? של 40 כוורות. זה היסטרי, כן? זה לא יאומן, כן? זה דורש מלא מלא סבלנות. אני לא יודע איך הם עושים את זה, מישהו מוכן לנסות ולהראות לי, אני אשמח לראות, אבל בכל מקרה זה משהו אז זאת אומרת, אם אתם רוצים לעבוד ממש בלי כלום עם כוורת דבורים, תבינו כמה זמן זה לוקח, אוקיי? חלקו 40 כוורות ל8 שעות, אה, תבינו כמה זמן זה לוקח. טוב, אז איך אנחנו כן מצליחים לכם לעבוד? אז קודם כל, אני לא יודע אם יש פה כוורנים שעובדים עם כפפות או לא, אנחנו בדרך כלל מעדיפים לעבוד בלי כפפות, זאת אומרת, מסווה זה למקרה שתעשו טעות, כפפות זה אחרי שעשיתם טעות. זה תמיד המוטו שלנו. למה? כי כפפות הופך אתכם למאוד גמלוניים, אתם בטעות תהרגו דבורה, לא תשימו לב, הכוורת תתעצבן יותר, אתם גם לא תשימו לב כי אתם במיגון שלם, אז אתם כאילו קצת סופרמנים כאלה, וזה הופך אתכם לפחות רגישים. ברגע שאתם מקבלים איזשהו פידבק, זה עוזר לכם מאוד להבין, אוקיי, רגע, עשיתי פה משהו לא נכון, אוקיי, הן לא שמחות כרגע, בוא נעבוד איתם, בוא נשנה משהו, זה השאלות שלנו. וחוק יסוד, לא פותחים כוורת בלי מדף עשן ומחבר. למה בלי מדף עשן ומחבר? אז מדף עשן הוא מאוד חשוב בגלל שהוא בעצם מאלחש קצת את חוש הריח של הדבורים. בעצם הן לא מצליחות להעביר מסרים, דבורים מעבירות מסרים כל הזמן עם הריח שלהם, בסדר? יש להם חוש ריח פי 150 יותר מפותח מבן אדם, מכלב, סליחה, והן מאוד מרגישות אותן. עכשיו, החוש ריח בעצם, העשן מה הוא גורם? הוא גורם לזה שאם כוורת, אם דבורה אחת התעצבנה, לא כל הכוורת תתעצבן עכשיו. וזה מאוד קריטי בשבילנו, בסוף בשביל העבודה שלנו. חוץ מזה הוא גם גורם להם לחשוב שיש שריפה בחוץ, ואז הן גם נכנסות פנימה, ובעצם אוגרות דבש למקרה שהן צריכות לברוח. אבל זה פחות, אני לא, פחות רואה את זה, פשוט קורה. אלא אם כן אתם יודעים הרבה מאוד עשן, אבל זה לא המקרה. גם, דרך אגב, לעבוד עם יותר, אין בדיוק משהו כזה של לעבוד עם יותר מדי ישן, זאת אומרת, יכול להיות במידה מסוימת, אבל אתם יכולים לעבוד עם עשן ולהרגיש בטוחים, הכל בסדר, אתם לא מזיקים לכוורת, אלא אם כן זה מלכה בתולה, אבל אני אגיד את זה כרגע. ומחבר, למה מחבר? מחבר, אוקיי. הכוורת היא כולה צפופה, היא מלאה בדונג ופרופוליס. עכשיו, הדבר הכי שנוא על כוורת זה תנועות חדות, אוקיי? וברגע שאתם תעבדו בלי מחבר ואתם תתלשו את המאכלה או תזיזו את החלות בצורה מאוד אגרסיבית פתאום, זה ירגיז אותם, בוודאות, אתם בטח מכירים את זה, אתם רואים את זה, זה מרגיז אותם ברגע. אז המחבר נותן לנו את האפשרות לעבוד קצת יותר בעדינות, יותר ברוגע, להזיז דברים בעדינות, תנועות עגולות, אנחנו עוד שנייה ניגע בזה, אבל הוא כלי מאוד חשוב, לא לפתוח כוורת בלי שני הדברים האלה, בסדר? בשבילכם וגם בשביל לא ליצור כוורת עצבנית, שעוד שנייה ניגע בזה. אז כמה דגשים קטנים, אם אתם לא מכירים. אז אמרנו שחוש הריח מאוד מפותח אצל הדבורים, אז לא לבוא עם בשרים חזקים או דורדורנטים, אוקיי, לפני, בדים סינתטיים, פליז, עם סונות פליז, אין לי מושג למה, אני גם חושב שהם סונות צמר, משהו שם בפיל של הזה, הם פשוט יבואו ויקטו את זה, לא יקטו אתכם, יקטו פשוט את הפליז עצמו, אבל זה מעצבן אותם.
לגבי צבעים, אז יש עדיפות ללבוש לבן, אומרים שזה פחות מעצבן אותם, בציון שלי אין לזה הרבה חשיבות, אני לובש כל צבע, ואני לא רואה איזשהו הבדל בתגובה שלהם, אבל אומרים שלבן עדיף. אוקיי, טוב, פה אנחנו קצת נכנסים יותר לעומק, אולי אני רוצה לקפוץ לכם שנייה לכוורת עצבנית, כן, בואו נקפוץ שנייה לכוורת עצבנית לפני. אה, אז מה זה אומר כוורת עצבנית ומה עושים, ולמה זה קורה בכלל? אה, כוורת עצבנית, אה, זה קורה הרבה פעמים, זה קורה בגלל מזג, כאילו מזג הכוורת, אין, לא בדיוק תמיד יודעים בדיוק מה הסיבה, אנחנו רואים, מהניסיון שלנו, אנחנו רואים שזה הרבה פעמים קשור לטראומה של הדבורים עצמם. אה, אבל בואו ניגע קודם כל בדברים הבסיסיים. אז קודם כל זה קשור לכמות האוכל שיש לה, זה בוודאות קורה. זאת אומרת, אם הכוורת היא במצב שהיא קצת חסרה, אין לה הרבה אוכל, או היא לא אוגרת עכשיו גם, זאת אומרת, היא מרגישה שיש קצת חוסר בטבע, היא תהיה יותר עצבנית, בעצם שומרת יותר על הכוורת, ובעצם גם כל העובדות, אין לה הרבה עובדות שעכשיו הולכות ומחפשות פולן ומחפשות צוף, אז הן בתוך הכוורת והן יותר עצבניות. זה א' כל. אז שימו לב שיש גם הבדל, זאת אומרת, גם אם עבדתם על כוורת, נגיד בקיץ, והיה ממש רגוע, והן לא היו עצבניות ולא כלום, פתאום בסוף הקיץ יכול להיות שהמזג ישתנה והן יהיו עצבניות, וזה בסדר, זה טבעי, זה קורה, ובגלל זה גם מאוד חשוב כן לשים מסווה, אם אתם לא מכירים עדיין, ואם אתם לא יודעים מה המגבלה שלכם מבחינת קיצות. כי בין עונה לעונה זה משתנה. וככל שצפוף יותר בכוורת, הן יהיו עצבניות יותר. זה קורה הרבה פעמים בגלל שאנחנו, בלי לשים לב, אנחנו נהרוג אחת, וברגע שהורגים דבורה אחת, היא משחררת ריח מסוים, ואז כל הכוורת מתעצבנת. אוקיי? זה חשוב לשים עוד עשן, גם בתוך כדי העבודה. אז כמות האוכל זה באמת קריטי. עונות השנה זה גם כן קשור לכמות האוכל, אז קחו את זה משם. אה, וגם טראומה, אוקיי? זה משהו שלא מדברים עליו הרבה, אבל טראומה של כוורת, זאת אומרת, אני שמתי לב שעבדתי בתעשייה, כוורות שעברו טראומה מסוימת, נגיד העברנו כוורת במשאית והכוורת נפלה, אוקיי? נוראי, באסה שזה קורה, אבל מרימים אותה, הן שורדות את זה, כן? הן לא מתות, אבל היא כן עברה טראומה מסוימת, והיא בהכרח תהפוך לכוורת עצבנית יותר. זאת אומרת, ממש אפשר לסמן אותה ולראות שהיא תהפוך לכוורת עצבנית. זה קורה בגלל איזשהו זיכרון קולקטיבי של טראומה, של אגרסיביות אחר כך, שקורית מתוך זה. זה אחד מהדברים. עוד סיבה שיכולה לקרות כוורת עצבנית, זה בגלל עבודה לא נכונה. זאת אומרת, היה לנו נגיד לקוח שעבד בלי עשן, תמיד עבד בלי עשן ופתח אותם, איתם בצורה מאוד אגרסיבית, וזה הפך את הכוורת ליותר עצבנית, זה פשוט קרה, היא באה לשם רגועה, ופתחנו אותה בפעם ראשונה רגועה, בלי מיגון ובלי שום דבר, והיה ממש נחמד, ובעצם התפתחה להיות כוורת עצבנית בגלל העבודה של הכוורן עצמו. אם זה בגלל שהוא בלי עשן, אם זה בגלל עבודה אגרסיבית של הכוורן עצמו, זה גם קורה, אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו נעבוד איתם בצורה יותר אגרסיבית, עם כפפות ולא נשים לב ולא נהיה קשובים ונהרוג הרבה דברים כל פעם שאנחנו מגיעים, כל פעם שהריח שלנו, כל פעם שנחזור חזרה והריח שלנו, הם יריחו אותנו, הם יתעצבנו עוד פעם, ירגישו שעוד פעם הטראומה הזו הולכת לחזור, אוקיי? אז זה גם משהו שקורה. הסיבה השלישית שלפי דעתי, שאנחנו ניגע בזה בצורה הופכית, זה, זה חמדנות קצת. היה לנו איזה, טוב, יכול להיות שהוא גם עבד בצורה אגרסיבית, אבל כל מה שעניין את הלקוח הזה זה היה רק הדבש. לא עניין אותו הכוורת, לא כלום, הוא ראה את זה קצת בתור עסק. בגלל זה אני אף פעם לא, כבר לא, כאילו כל פעם ששואלים אותי, כוורת דבורים בתור עסק, האם זה משהו שרווחי, וזה לא, זה לא רווחי, תרדו מזה, תעשו מזה איזה כמה שקלים, על הכיפאק, אהלן, איזה כיף. אבל, אבל לא, זה לא עסק, אין מה לחשוב על זה בתור עסק, אין מה לקחת מהם יותר מדי דבש, זה לא הרעיון, אנחנו באנו פה בעצם בשביל לגדל אותם, לגדול איתם, להרוויח את הדבש שלנו, ליהנות, אבל גם בעצם לתת הקשבה ואכפתיות ולהקשיב. בסדר. אז גם כן, זה היה מאוד חמדן וזה, ובעצם כאילו הרגשתי שכל מה שהוא רוצה מהכוורת זה רק דבש, והכוורת הייתה עצבנית חבל על הזמן שם. מפחידה, ממש, ועוד מעט ניגע בזה, זאת אומרת, מה שבאתי להגיד זה בעצם, היה לו קצת מחשבה שלילית על הכוורת באיזשהו מקום, אנחנו עוד מעט ניגע במחשבה חיובית, ואני אספר לכם קצת מהניסיון שלי אה, ומה,
כן, מסיפורים, כל מיני סיפורים שהסתברו לי. טוב, אז האם גורלנו נחרץ, אם יש כוורת עצבנית, מה אפשר לעשות? אז לא, גורלכם לא נחרץ, קודם כל. גורלכם לא נחרץ, בסדר? זה לא סוף העולם. לא... כוורת יכולה להיות רגועה, זאת אומרת, לנו היה, אני ואביחי פעם העברנו כוורות לנקודה שלנו, והייתה שם כוורת אחת, לא יודע למה, הייתה עצבנית. את כל הכוורות, עברנו את כל הכוורות, משהו כמו 40 כוורות, עוברים על כל הכוורות, וכוורת אחת בעצם, פשוט איך שפותחים אותה, ישר יוצאות עלינו, ישר עוקצות אותנו, ממש, כוורת עצבנית. עכשיו, בתעשייה מה עושים כוורת עצבנית? כותבים עליה עצבנית, ואז בעצם באיזשהו שלב מחליפים מלכה, הורגים את המלכה וממליכים מלכה חדשה, שמים שם מלכה חדשה. זה גם פתרון, כן? אתה משנה בעצם אתה בעצם ברגע שאתה שם מלכה חדשה, אתה בעצם קצת, אם הייתה בטראומה או משהו קרה, אז אתה בעצם מוחק את זה ומתחיל דור חדש, שבעצם הביצים החדשות שיוולדו לא יהיה להם את הטראומה הזאת. זה ייקח קצת זמן, אבל בעצם זה יימחק. אנחנו פחות בגישה הזאת, ובאמת לקחתי את הכוורת הזאת בתור פרויקט. אמרתי, אוקיי, היא כוורת עצבנית, בסדר. והתחלתי לטפל בה בהרבה יותר קשב, ושמתי גם יותר עשן, כן? קודם כל, כשבאתי אליה שמתי יותר עשן קצת, כי היא מעבירה מסרים ברגע, והטראומה שם מתפתחת בשנייה, והכעס. אז שמתי יותר עשן, עבדתי איתה הרבה יותר רגוע, זאת אומרת, התחלתי לעבוד איתה, אתה פתאום מרגיש שהכוורת מתעצבנת, ממש אפשר לשמוע את זה, אתם בטח מכירים את זה כבר, ממש אפשר לשמוע שכוורת מתחילה להתעצבן, פתאום הרעש משתנה. הרעש משתנה, תקחו רגע, תנשמו, קחו צעד אחורה, תנו לה עוד רגע, תחזרו, שימו עשן עוד פעם, ואז תמשיכו לעבוד. ואם זה קורה כל חלה וחלה, אז ככה תעבדו, תהיו קשובים לכוורת שמולכם, בסדר? גם אם אתם רוצים, לא יודע מה, לרוץ או לעשות את זה ולסיים וזה, אין מה לעשות, יש חיה מולכם ואתם צריכים בעצם להיות קשובים אליה. אז ככה הייתי עובד, פשוט הייתי מגיע אליה, כל פעם הייתי מגיע אליה, כל פעם אני יודע שאני נכנס לכוורת שהיא עצבנית, ובכוונה לא הייתי שם מיגון בשביל להיות יותר קשוב אליה, ופשוט הייתי עובד איתה מאוד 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 לאט. אחרי משהו כמו חצי שנה של עבודה, שהייתי מבקר אותה פעם בשבועיים, הכוורת הזאת נרגעה, והפכה להיות אחלה של כוורת, באמת, באופן מפתיע כבר. היה כתוב עליה עצבנית, כן? כי פחדתי ממנה, ורציתי לזכור איזו אחת לעשות בסוף, אבל בסוף היא נרגעה, והיא כבר לא הייתה כוורת עצבנית. אז עוד פעם, אפשר להיפטר מזה. אפשר בעצם כאילו להרגיע כוורת שהפכה להיות עצבנית. אוקיי? בתעשייה בדרך כלל לא משקיעים בזה יותר מדי זמן, כי עוד פעם, אין לך הרבה זמן. אבל לכוורת ביתית, חבל שלא להשקיע ויש לכם זמן, תעשו את זה. אז קצת עבודה נכונה על כוורת, זה באמת לעבוד בעדינות עם עשן. מה זה אומר? זה אומר, אם אני קצת אחזור על דברים בסיסיים, אבל אתם מעשנים את הכניסה של הכוורת, אחרי שישנתם את הכניסה, אתם פותחים את הגג והמאכלה, נותנים כמה אישונים מלמעלה, אחרי שבדקתם אכלוס, בסדר? ובעצם שמים את העשן לידכם שהוא דולק, זאת אומרת שהעשן יוצא כל הזמן. שימו לב, עשן זה מאוד מאוד חשוב, ועשן טוב גם שיהיה, זאת אומרת שלא יחבר לכם באמצע העבודה. הרבה פעמים לי מה שיוצא זה פשוט שאני כל הדרך עם עשן די גרוע, וממש בסוף פתאום העשן יוצא וממשיך עוד איזה שעה אחרי שסיימתי לעבוד עם הכוורת, אז אולי תדליקו את העשן איזה 20 דקות לפני, תנו לו פשוט לפמפם, להיות חזק וטוב, ושהעשן, שימו אותו ליד הכניסה של הכוורת, ושהוא כל פעם קצת ירגיע את הכוורת, זאת אומרת שהעשן, אולי עם הכיוון האוויר, שהעשן בעצם מכיוון הרוח בעצם, שהעשן כל הזמן ימשיך וילטף את הכוורת קצת מלמעלה. ופה ושם בעצם תחזקו אותו שצריך. אם אתם מרגישים פתאום שהרעש יתגבר או משהו כזה, תחזקו אותו עם עשן. בסדר? זה מאוד חשוב. תנועות עגולות. טוב, בואו ניכנס לרעיון של... טוב. אז תנועות עגולות. כוורת זה דבר הכי שונאת בעצם, זה תנועות החדות האלה. זאת אומרת, טלטולים, אם אי פעם נפיל אותם, או שנעזוב אותם, נגיד ממש רגע לפני שאנחנו מחזירים אותם לתוך הכוורת, נכון, את החלה, ופתאום אנחנו פשוט עוזבים, כן, שגע להם את המוח, הם
ממש שונאות את זה, או שהפלנו חלל למשל, או כל דבר אחר, או שאפילו סתם תדפקו פעם אחת על הכוורת, תראו מה קורה לכוורת, היא פשוט משתגעת, מלא דברים יוצאות, מחפשות מה עושה את זה, בואו ניכנס בה. אז מאוד מאוד חשוב תנועות עגולות, אבל תנועות עגולות קשור לכל התנועה שלנו ליד הכוורת, זאת אומרת להכל. זאת אומרת, זה, זה לא רק טלטולים עצמם, זה גם תנועות חדות. זאת אומרת, הרבה אנשים שמתחילים לעקץ, הם ישר מתחילים להעיף את הידיים ומנסים לרוץ, או מה שזה לא יהיה. זה הדבר הכי גרוע שאתה יכול לעשות. תמיד אני אומר לדוברנים, שאנחנו עושים להם את הקורס, שדבר ראשון, שיכופפו ברכיים, אוקיי? ומה אני מתכוון? אה, כמו שאמרתי, יש לי קצת עבר בצ'יקונג, וצ'יקונג הוא מאוד קשור למערכת הסימפתטית, כאילו, הוא קשור למדיטציות, קשור לנשימות, קשור לשליטה עצמית קצת, אבל מה שאני בא להגיד, אה, שזה בעצם קצת קשור למערכת הסימפתטית לעומת המערכת פרסימפתטית. ומה אני מתכוון? יש את הרעיון של fight or flight, שזה קצת כמו זה, או שאתה בורח או שאתה נלחם, אבל אתה עושה משהו, ויש את הרעיון של rest ו-digest, אוקיי? שזה קצת קשור למערכת הפרסימפתטית. זאת אומרת, להירגע, זאת אומרת, יש איזשהו שיגעון עכשיו שעוטף אותנו, ופשוט להירגע פנימה שנייה, להוריד את הדופק לב, לנשום, לכופף ברכיים, לנשום נשימה עמוקה, אה, ובעצם לא לעשות תנועות חדות, פשוט להיות איזשהו משהו סטטי, אוקיי? בלי תזוזות, בלי כלום, פשוט להירגע, אוקיי? וזה לא יאומן עד כמה שזה עובד. זאת אומרת, אני עושה דברים מאוד מאוד, שבשבילי גם, אני מאוד מופתע שאני מצליח לעשות את זה בלי לחטוף מלא עקיצות. זאת אומרת, אם זה לנער את כל הכוורת החוצה, או לא יודע, לא יודע, כוורת זכרית, לטפל בכוורת זכרית, כל מיני דברים שהם מאוד מאוד אגרסיביים לדבורים, ובגלל שהמיינד שלי והנשימה שלי והזה שלי, אני באיזשהו מקום יותר רגוע, אני לא חוטף עקיצות, כל הדבורים מסביבי, פשוט ממש, כל הדבורים, חלקכם ראיתם את זה, אלה שאני מטפל לכם בכוורות לפעמים, חלקכם ראיתם את זה, ואני לא נעקץ, בטח מחר אני אעקץ כמויות של פעמים, כל מה שאני אומר יתבטל, אבל לא משנה. אה, אז, אז באמת משהו מאוד מאוד קריטי, זאת אומרת הרעיון הזה של לא להגיב, אלא פשוט להיות שנייה סטטי בתוך זה, ולנשום ולהירגע, אתם לא מאמינים כמה זה משנה את כמות הקיצות שתקבלו, בכלל הדברים פתאום לא שמות לב אליכם, ממש כאילו אתם משהו, אתם אוויר שם פתאום, אוקיי? אה, זהו, קצת חקרתי את זה אחר כך, על הרעיון הזה, של הורדת דופק לב, דרך כוורת דבורים. זאת אומרת, יש עניין שמדיטציה יכולה להוריד דופק לב, ועשו על זה מחקרים, אה, ואני קצת מנסה איכשהו לראות אם זה יכול, זאת אומרת, אם הכוורת קצת דורשת מאיתנו להיות באיזשהו זון, אבל טוב, עוד שנייה ניגע בזה. אה, אבל בסדר, בואו נמשיך שנייה. אז, אוקיי, אז אמרנו תנועות עגולות, אוקיי? קצת דומה לצ'יקונג, בסדר? זאת אומרת, גם התנועות שלנו מאוד מאוד עגולות, שום דבר לא חד מדי. ריכוז וקשב, כמובן, תראו, כמו שאמרתי, עם הכוורת העצבנית אה, שיש לנו בזה, אז היינו צריכים להיות קשובים, לשים לב מתי היא מתעצבנת, לקחת רגע, משהו מאוד חשוב, במקרה הצורך נעצור, ניקח כמה נשימות ונמשיך, אוקיי? וקצת חזרה על מה שדיברנו מקודם. טוב, כבר עצמאית אמרנו, אוקיי. מיינדפולנס וכוורת... אה, טוב, אז אמרנו נשימה עמוקה ורגועה, אמרנו רוגע, הכוורת יכולה להריח את הרגשות שלנו. אה, מה זה אומר בעצם הכוורת יכולה להריח את הרגשות שלנו? אמרנו שהחוש ריח שלנו מאוד מפותח, אז היא יכולה ממש להריח איפה אנחנו נמצאים, ואני אסביר מה זה אומר בהקשר למחשבה חיובית, אולי כבר נגיע לזה. אה, מחשבה חיובית, מאוד היפי, כן, אני מסכים, אבל וואלה, זה באמת עובד. אני אספר לכם מה אני מתכוון דרך סיפור פשוט. אז הייתי פעם אחת אצל כוורת דבורי, אצל כוורת של לקוח, והיא הייתה מאוד מאוד עצבנית, והייתי שם, היה שם פעולה מאוד מאוד מסוימת לעשות, מאוד כירורגית, זאת אומרת, ממש להיכנס פנימה, והייתי בלי ביגוד, היה לי רק עם מדף עשן, ואני לא בטוח שאפילו היה לי מדף עשן, לא יודע, היה לי שם, כן, היה בהתחלה שלנו עוד, היינו קצת... בכל מקרה,
אה, הכברת הייתה מאוד מאוד עצבנית, וקיבלתי מלא עקיצות בפנים, כל מי שהיה מסביבי ברח, שהם היו עם מיגון גם, לא טרחו אפילו להשאיר לי את המיגון, פשוט ברחו. אה, ונשארתי עם הכוורת הדבורים, ואמרתי, אני אין מצב, אני חוזר הביתה וחוזר לפה, זה לא משתלם לי, לא, אין לי סיכוי, אני חייב לסיים את זה. ובאותו רגע, כאילו, ואז אני אומר, טוב, איך אני אסיים את זה? ואני פשוט אמרתי, טוב, רגע, זו כוורת שהייתה אצלי בבית, שאני גידלתי אותה, שטיפלתי בה, זו כוורת שאמורה, כאילו, אני בא בשבילה פה בסוף. ואז אמרתי להם, כאילו, התחלתי לדבר איתם, כן? במחשבה, לא בקול, עוד לא הגעתי לזה, בהמשך. אה, ואמרתי להם, בנות, תשמעו, אני טיפלתי בכם, הייתם אצלי, ואני רק בא לעשות פה משהו טוב, באמת, זה בראש שלי, זה המחשבה שעברה בראש, איך שהמחשבה הזאת עלתה לי לראש בכלל, הייתי בדיוק בחצי הטיפול, בעצם עד סוף הטיפול לא קיבלתי עקיצה אחת. אוקיי, עכשיו נכון, מאוד רומנטי, מאוד זה, אבל אני אומר לכם, זה עובד לי, מאז אני משתמש בטכניקה הזאת, וזה עובד לי כמה וכמה פעמים. זאת אומרת, כי עוד פעם אנחנו, אני חושב שזה קצת אולי מחשבה חיובית, אבל המחשבה הזאת בסוף מתבטאת לריח שלנו שאנחנו מוצאים מהגוף, אוקיי? והן מאוד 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 רגישות לזה, כמו שאמרנו. הן יכולות להריח את הרגשות שלנו. אז בעצם, ברגע שאנחנו באים מתוך איזשהו רעיון אה, של אהבה ועזרה לכוורת, זה באמת מתבטא קצת בריח שלנו. קצת קשה לי להגיד את זה בלב שלם, אבל ועוד לא עשו על זה מחקרים, אבל זה באמת קורה. אז שווה כאילו לשים לב לזה, שווה לשים על זה דגש. לשים לב שאנחנו באמת, תנסו את זה כמה פעמים, תראו איך זה עובד לכם, בסדר? אני לא בא לי לשלוח את כולכם עכשיו בלי מיגון ועכשיו אז תהיו ערניים, אבל זה באמת יכול, זה באמת עובד, סופו של דבר, לי לפחות. אה, מודעות, קשב למקום שאתם נמצאים בו עכשיו, טוב, שימו לב כאילו שגם אתם לא שאין לכם הסחות דעת, שאין לכם פתאום מישהו שלא יודע מה, צריך שתעשו משהו, כי שהרגע שהסחת דעת שלכם תלך למקום אחר, הכוורת תרגיש את זה ותיתן לכם בעצם סימן מאוד כואב שבעצם אתם לא איתם ואתם לא קשובים אליהם. אז כן, שימו לב, אל תדברו בטלפון כשאתם פותחים כוורת, נסו לעשות את זה כשאתם באותו מקום רגוע ושלב. הכוורת בדרך כלל גם תעקוץ את הבן אדם הכי לחוץ. זאת אומרת, אם אתם עכשיו פותחים את הכוורת עם כמה אנשים, חברים שלכם, רוב הסיכויים לא תעקוץ אתכם, אז אולי זו גם טכניקה טובה, אבל כי אתם כנראה יותר רגועים מהם, אבל שימו לב שבדרך כלל הכוורת תעקוץ את הבן אדם הכי לחוץ, למרות שאתם עושים את העבודה עכשיו האגרסיבית ופותחים את הכוורת והכל, היא תמצא את הבן אדם שיותר לחוץ, תריח אותו ובעצם תעקוץ אותו, תבין שיש לו אה, סיכוי יותר טוב בעצם אה, להשיג ניצחון. אה, ביטחון, משהו מאוד מאוד חשוב, אה, בעצם קשור לרגשות שלנו עוד פעם, זאת אומרת שאנחנו באים עם ביטחון, בלי הססנות אנחנו יכולים בעצם לעבוד עם הכוורת בצורה יותר מדויקת. אה, אוקיי, עכשיו כמה דברים שאולי קשורים קצת, ששאלתם את עצמכם בעניינים, רק עובר על מה שדיברנו. אה, אוקיי, קודם כל, סתם שתדעו שאתם רואים נחיל, בר, זאת אומרת, לא נחיל בר, אבל נחיל בעצם התנחלות, זאת אומרת, אשכול של דבורים שפתאום על איזה עץ או משהו כזה, זאת אומרת, זה לא הבית הקבוע שלהם, הכוורת במצב הזה מאוד מאוד רגועה. בדרך כלל כשאתם רואים אנשים שלוקחים את היד ומכניסים כוורות, מכניסים דבורים לכוורת, זה בדרך כלל שהם במצב הזה מאוד מאוד רגועות, זה אי אפשר להסביר עד כמה, זאת אומרת, ממש אפשר לקחת עם היד ולהעביר אותם, גם אתם יכולים לעשות את זה, אולי תקבלו עקיצה אחת כי המשכתם קצת יותר חזק, יותר חזק, אבל בגדול זה מאוד מאוד רגוע, זו חוויה באמת מרשימה, שאתם לא נעקצים מול צור כזה מרשים. אבל אין לכם מה להתרגש, זה דבר מאוד מאוד רגוע, גם עם עשן, גם בלי עשן, זה יצור מאוד רגוע בזמן הזה. עוד פעם, כי זה קצת קשור לזה שהיצור הזה טריטוריאלי, וברגע שהוא מרגיש שאין לו טריטוריה, זאת אומרת זה משהו ארעי, זאת אומרת זה מכיל ארעי, אז זה בעצם פחות אגרסיבי, והוא לא תוקפני. אוקיי, עוד משהו, סתם שתדעו, יש את הדברים האלה, אולי אתם מכירים את הרעיון של זקן דבורים, אנשים ששמים מלא דבורים על עצמם, חבל שאני פה תמונה של זה, שבעצם אתם רואים פתאום בן אדם, כולו
עטוף בדבורים. זה קצת גימיק, כי בעצם הם שמים איזשהו פורומון של מלכה עליהם, ואז הדבורים באות, ובעצם סתם יושבות על הזקן. זה גימיקי, זה לא משהו כזה מרשים, תתרשמו יותר מזה. אה, סתם כמה דברים קטנים. אה, אז קצת כאילו מה הרעיון שאני מדבר עליו מבחינת טיפול ללא מיגון, ולמה זה דבר כל כך יפה בעיניי? שזה בעצם הרעיון של ההרצאה הזאת, אוקיי? תראו, טוב, קודם אני אתחיל עם זה יש לי בעיות קשב וריכוז, מאובחן, כן, כבר יבחנו אותי. אה, אז לקבל דבורים זה משהו שהוא בעצם, קבר דבורים זה משהו שבעצם נותן לך תגובה מיידית, אוקיי? בעצם ברגע שאנחנו מטפלים, בגלל שזה יצור שיש לו עוקץ, שהוא מסוכן קצת, אז ברגע שאתם קצת יוצאים כאילו מהריכוז, טק, מקבלים עקיצה, צריך לחזור, אין ברירה. אז זה משהו שמאוד מאוד עזר לי, זאת אומרת, זה גם נתן לי להתרכז הרבה יותר, בתכלס, לזמן הרבה יותר ארוך, מאשר שהייתי יכול עם, לא יודע מה, לקרוא ספר או מה שזה לא יהיה. כי זה דרש ממני להתרכז, זה ממש לקח את זה לשם. ותמיד אני מתפלא על אנשים, כאילו, לפעמים הרגשתי שאני מול כוורת, זה כמו בן אדם שיודע ללמוד מול ספר. מאוד מרשים איך הם עושים את זה מול ספר. אבל זה ממש מכניס אותך לאיזשהו זון גם, אוקיי? קצת כמו, לא יודע אם פה מישהו משחק כדורסל, או מייקל ג'ורדן, או משהו כזה, בעצם שהם נכנסים לתוך זון, זאת אומרת כאילו הם איכשהו בתוך איזשהו מקום במוח שלהם, שכל קליעה שלהם עכשיו תהיה סל, וזה קצת דומה לזה באיזשהו מקום. כי הכוורת בעצם מבקשת ממך להיות בזון מסוים, בקשב מוחלט, שאין שום דבר אחר מסביב, הכל קצת מעורפל, גם אם יש לכם דאגות באותו יום, שיש לכם, לא יודע מה, אתם חוששים, פתאום הזמן מאבד קצת מהכוח שלו, להיות מול כוורת פתוחה, אני לא יודע להסביר את זה בדיוק, אבל זה קורה, אני מקווה שחלק מכם מזדהים עם זה. אה, וזה, ועוד פעם, ובלי מיגון זה פשוט, זה קצת יותר, אוקיי? זה להביא את זה לעוד טיפה הזה, זאת אומרת, עוד קצת יותר פחד, ובגלל הפחד אז אתם גם כאילו קצת מאבדים את התחושה של הזמן, את ההסחות דעת שיש, אם היה לך יום לא טוב, אם היה לך, לא יודע מה, משהו לא עובר עליך באותו יום. בגלל זה גם בארצות הברית משתמשים בכוורות דבורים לטיפול בפוסט-טראומה. משקיעים את זה ליוצאי צבא שחוו פוסט-טראומה, ובעצם נותנים להם לטפל בכוורת דבורים. הסיבה שזה עובד לנו על כל החושים, גם הריח של הכוורת, גם הזמזומים של הכוורת עצמה, הרעש בעצם, גם בכלל טיפול בהם, איך שאנחנו מסתכלים עליהם, זאת אומרת מלא מלא דבורים על החלל, זה גם כן יוצר איזשהו, בעצם זה עובד לנו ממש על כל החושים, וזה ממש מוציא אותנו לשנייה מהעולם שאנחנו נמצאים בו, אוקיי? וברגע שאנחנו בעצם לא נמצאים שם איתם, אז אנחנו מקבלים עקיצה ואנחנו צריכים לחזור חזרה להיות יחד איתם, אוקיי? אולי לתת להם שנייה רגע, ואז לחזור אליהם ולסיים את העבודה, או מה שאנחנו לא עושים שם באותו רגע. אה, ו- אה, אה, בסדר, נראה לי שזהו, אה, זה מה שיש לי להגיד. אה, אני אשמח לדעת אם יש לכם שאלות, הנה, כמו אנג'לינה ג'ולי בצילומים, כן, זה נכון. אה, כן, נכון, יש לה את הדבר הזה באיזה מגזין. אז אם אתם רוצים לשאול, כנראה אמרתי לכם שעה וחצי, אבל כנראה ש45 דקות בשאלות זה מספיק. אז סליחה, מראש, זו הרצאה ראשונה, ואני שמח שהשתתפתי. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לשאול, אם זה בצ'אט ואם זה בקול. אה, זהו. אדם, יש לי שאלה, אפשר? כן, אמרת שדיברת על המצב שבו הדבורים מזהות שאנחנו נכנסים לרסט כן, במצב עבודה נכונה. אז מהניסיון שלך באמת זה מיידי, כאילו, למה לצפות כשאנחנו... באותו רגע, אה, באותו רגע. כאילו, אם אנחנו נכנסים לזון הזה, אם אנחנו באמת שמה, הם ירגישו את זה באותו רגע. זאת אומרת, אין פה אפילו הבדל של מאית השנייה, זאת אומרת, זה עוד פעם, זה דברים כימיים שקורים לנו בגוף. והן מריחות את זה ישר, זה לא משהו שהן צריכות להבין או משהו כזה, זה ממש באותו רגע. רס ודייג'סט, כן.
עוד פעם, אני חושב שבסוף ייקחו את זה לעניין של טיפול עם כוורות דבורים, זה יכול לעזור בעצם להוריד דופק לב, לשפר דברים, זאת אומרת טיפול רגוע ולא אינטנסיבי, לא חקלאי, אלא טיפול ביתי. אני חושב שיהיה לזה הרבה מאוד, רק הטיפול עצמו, לא בלי קשר לקיצות ובלי קשר לכלום. אני חושב שהטיפול עצמו זה העיקר שאתם מקבלים מהכוורת שלכם. אתם בטח מרגישים את זה, אתם יודעים את ההרגשה הזאת שאתם באים לכוורת דבורים, ופתאום הכל נעלם, כאילו לא היה שם. ואתם רק מול הכוורת פתאום. זה חוויה שהיא באמת מיוחדת, ואני בטוח שיש לה השפעה גם פיזית על הגוף, באיזשהו אופן. אדם, האם כשאתה פותח כוורת, כשאתה משתמש בה לכלי תרפיוטי, האם זה, מה, אתה פותח ל-20 דקות, חצי שעה, איך אתה יודע להגיד כמה זמן הפתיחה פה? תשמע, אני בעיקר שאני פותח, השאלה היא למה אני פותח את הכוורת. אז אני אם אומר, כמו שאתה אומר, כלי תרפיוטי להירגע. אז תרגיש אתה מה, אם אתה רק בא בשביל לפתוח את הכוורת בשביל להירגע איתה, פתח את הכוורת, תרגיש אותם, שב איתם קצת, אתה יודע, אפילו לפני שאתה פותח את הכוורת, תשב איזה כמה דקות, רק תסתכל על הכניסה והיציאה שלהם, פתח את הכוורת, אחרי שפתחת, שב קצת איתם, תן להם שנייה רגע, שים את היד שלך על החלות עצמם, אוקיי? רק תן ליד שלך שנייה להיות שם, שירגישו אותך, שתרגיש את החום שלהם עולה, אוקיי? ואז לאט לאט תפתח את הכוורת, תבדוק איזה חלה אחת או שתיים, אולי באמת שים את היד שלך ליד הדבורים, שקצת יעלו עליך על היד, זאת אומרת, תן לזה שנייה איזשהו רגע, זה כמה שיותר להיות נוכח שם ביחד איתם, וככה הייתי עושה את זה, זאת אומרת, זה משהו כמו, הייתי פותח את זה למשהו, תלוי כמה הם ייתנו לי, ותלוי כמה אני באמת קשוב ויכול להיות מרוכז, אבל הייתי נותן לעצמי 20 דקות, חצי שעה, להיות איתם שנייה, להרגיש אותם, זה נראה לי אחלה. ומבחינת מה זה יכול להיות משהו עם כוורת יומיומי? כי הזכרת בזמנו שיש טמפרטורה, נכון, טמפרטורה, נכון, אז איך לא בחורף, פוגעים בזה? נכון, אז בחורף באמת יש עניין של טמפרטורה, ואנחנו לא נרצה לפתוח את הכוורת כל יום, כי זה באמת יפגע בהם, הן גם לא יהיו שמחות כל כך אחרי כמה זמן. הייתי אומר שפעם בארבעה ימים אתה יכול לפתוח כוורת, תלוי בעונה גם, עכשיו אולי פעם בשבוע, אבל אפשר לפתוח את הכוורת, אבל עוד פעם, כשאתה לא פותח אותה בשביל לטפל, בעצם בשביל לעבוד עליה, אז זה כבר מרגיע יותר, אוקיי? זה כבר גם הכוורת, הרבה פעמים אני מפחד שאנשים יפתחו את הכוורת, שהכוורת תהפוך להם עצבנית, כי הם לא עובדים בצורה מספיק מדויקת, מספיק קשובה. אבל אם אתה בא מלכתחילה ברעיון של לבוא להיות שם קשוב ולהיות שם בעצם בנוכחות, אז לגמרי. אז אתה יכול לפתוח אותה כל 4-5 ימים, להירגע איתה, להרגיש ולשבת אותה. לידם, להרים את המכסה מהאכלה ולשבת לידם חצי שעה? כן, אחלה, לגמרי. שים את היד שלך עליהם, תרגיש אותם, תן להם, ממש, פשוט תהיה שם באנרגיה גם הנכונה, זה מדהים, אתה לא מאמין. אחלה, תודה. כן. עוד שאלות? גיל, תודה על כן, הטלטולים. כן, כן, אדם, שומע אותי? כן. כן, בהקשר הזה באמת של לבוא ולפתוח את הכוורת ולהיות איתה, יש מצב שהכוורת ממש, האם יש לה איזה זיכרון? היא לומדת אותך? היא מכירה אותך? יש שם יש אלמנט כזה או שהם לא יצורים כאלה? קשה להגיד, כאילו, תשמע, אני לא חושב, בינתיים מה שראיתי, או מה ששמעתי לפחות, כוורת לא זוכרת אותך, אוקיי? היא לא זוכרת את הבעלים, כאילו, את המטפל שלה. אבל אתה כן לומד משהו, זאת אומרת, ברגע שאתה פותח כוורת, אתה כן לומד לאט לאט לווסת את הגוף שלך בצורה נכונה, שגם כשתבוא לכוורת אחרת, עוד פעם, אתה לא, זאת אומרת, אני פותח הרבה מאוד כוורות, כן, והרבה כוורות גם שאומרים לי מראש, זאת כוורת עצבנית, אתה לא תצליח לפתוח אותה בלי מיגון ובלי שום דבר. ובצורה מאוד, תמיד אני, כאילו גם את עצמי אני מפתיע, כי אני עושה את זה, אני אומר, טוב, בוא ניתן להם ניסיון לפחות, לא נבוא זה, אבל בעצם זה מפתיע שבעצם הריח שלי כבר כנראה באיזשהו מקום, הוא מדויק להם שהוא לא מפריע להם כל כך, זאת אומרת, הם לא מתעצבנות עליי. אז אני לא חושב שהכוורת אחת תזכור אותי, אני כן חושב שאנחנו יכולים להתאים את עצמנו לדבורה עצמה, זאת אומרת, אנחנו יכולים להתאים את הריח שאנחנו מפיצים, את הדופק לב שלנו, את כל הדברים האלה, שברגע שאנחנו פותחים כוורת, אנחנו ישר פתאום נכנסים לזון, עוד פעם, כאילו הרעיון הזה של הזון.
אוקיי. יש גם כן, ניקח את האנלוגיה באמת כזה להעניש באלף את הקשר, אז מעבר לאובדן טמפרטורה, האם יש שעה ביום שבה הכוורת אמורה להיות רגועה יותר? בוקר, צהריים, ערב? שמע, אתם תכלס תדעו את זה יותר טוב ממני. אני הרבה פעמים מטפל בכוורות בגלל שטוב, זה כאילו, אצלי זה קצת אפילו, זה עדיין, חוץ מהכוורת הביתית שיש לי בבית, ברוב הכוורות אני מטפל כי טוב, זה הזמן שיש לי. אני לא אטפל בהם בחיים בלילה, עשיתי את זה כמה פעמים, זה סיוט. טעות, כי הגעתי לשעות הלילה, זה א' כל. תשמע, מבחינת, נגיד בחורף הייתי מטפל בשיא היום, כי בעצם יש שמש בחוץ וחם, ובעצם אני כמה שפחות מפריע להם. בקיץ, ממה ששמתי לב, זה השעות בעיקר שאני יותר רגוע בהם. אז בבוקר אני יותר רגוע, אז אני שם לב שהן יותר רגועות גם, אבל עוד פעם, אני לא חושב שזה קשור אליהם, אני חושב שזה יותר קשור אליי. אם בן אדם יותר רגוע בצהריים, אז אפתח אותו בצהריים. אם הוא פחות קשוב ופחות מרוכז בבוקר, אם זה לא השעה שלו, אל תפתח את זה על הבוקר. אני מאוד אוהב לפתוח את זה ב-6-7 בבוקר, ובשבילי זה מדהים, כי אני מאוד רגוע ושלב, ואני פותח את זה ביחד איתם, עוד פעם, לא בחורף, אבל זה תלוי בי לפי דעתי, פחות בכוורת. וואלה, תודה. כן. הופה, רץ. עוד שאלות, חברים? מישהו? בכיף, אחי, בכיף. בוא. אדם, ממש תודה. בשמחה, בשמחה. ממש שמחתי. אני אשמח לשמוע פידבקים בסוף, בפרטי, או איך שנוח לכם. ואני מקווה שלמדתם משהו. בטוח. תודה, היה ממש מעניין. המון תודה, אדם. בכיף.